יודעת שדאגתי לברוח מכאן ביום שהשתחררתי. באתי הביתה, הרסתי תיק ויצאתי. 20 שנה אנחנו ביחד והם מעולם לא דיברנו על זה. מה את רוצה לדעת? הכל. היה פה קושי, מה? מה את רוצה לדעת? שגדלתי עם אמא לבד כאילו? שהייתה צריכה ללכת לעבוד עד 10 בלילה בשביל לפרנס אותנו? הייתי נשאר כל יום עד 10 בלילה לבד? מפחד. לא הייתי מאחל לילדים שלי לגדול במקום כזה, בבית כזה, בשכונה כזאת, באנרגיה כזאת. היה לי מזל גדול שיצאתי משם כמו שיצאתי. היום, כשאתה חוזר עם אוטובוס יוקרתי ואתה דורון מור, אתה מסוגל להשלים עם הילדות שלך? אתה אמת? לא. אבל לא היית נוצר כזה, אם לא. לא, לא מסוגל. אני לא משלים עם זה. כי אני הייתי רוצה ילדות יותר טובה. כי הייתי רוצה אבא בבית, ולא אבא בפריז שנטש בגיל שנתיים, והייתי רוצה אמא בבית שמשלת ולא צריכה ללכת לעבוד, והייתי רוצה בית יותר יפה שאני אוכל לארח בו את החברים שלי. הייתי רוצה, אני לא משלים עם זה. אני את החיים שלי התחלתי בגיל 20. מבינה? אני רוצה שאתה תגיע למקום שאתה אומר תודה על הילדות שלך. אתה מסוגל? את האמת? כן. ברגע. את האמת? כן. את רוצה את האמת? אל תשכנעי אותי. נו. את רוצה את האמת? כן. אז התשובה היא לא. אז לא עשינו כלום בנסיעה הזאת. את לא כאן בתור המטפלת שלי שבאה לעזור לי. את אשתי? חצוף. את אשתי? לא. את רוצה לדבר אמת? אני מדברת ממש אמת. אז אם את מדברת אמת, אז זאת האמת. אני לא יכול לעשות שלום עם הילדות שלי. כמו שאני לא יכול לעשות שלום עם אבא שלי, שנטש ועזב ונפטר. בלי שאני אעשה איתו שלום. וככה זה נסגר. שמתי את זה במגירה, סגרתי אותה, נעלתי, וזרקתי את המפתח. כל מה שאני מבקשת זה להתרומם למקום של אמונה ולהגיד בורא עולם, היה חרה, אבל תודה שהיה חרה. אל תעשיתי שיחת סיכום, זה לא לעניין. לא ביקשתי שיחת סיכום.